עד כמה באמת עוצמתי היה מפגן הכוח שהציג השבוע הימין המשיחי, הקיצוני, הדתי-לאומי והפופוליסטי ורוקד החרבות שראיתם על המסכים שלכם? ומה למען השם עשה שם השר החרדי גולדקנופף? כאן איתנו באולפן, אינאל ג'בארין, עיתונאי דמוקרטיבי שראה במו עיניו ומקרוב את האירוע ושרד כדי לספר. עורך הדין יאיר נאוראי, מחבר הספר המהפכה השלישית, ואליהו ברקוביץ', חוקר בתוכנית החרדים במכון הישראלי לדמוקרטיה. רבותיי, שלום לכם. אינאל, בוא, כמי שהיה שם, מה שנקרא, איך זה התפתח לכדי ה... לא יודע, הקתרזיס המשוגע הזה שהיה שם? תראה, עטילה, היהודים האלה שהגיעו לכנס הזה, 19 שנים חיכו, היו בגאולה בתוך מדינת ישראל, וחיכו לרגע הזה. ירידת הפתיחה, השקת הפתיחה, לחזרה לעזה. 5,000 משתתפים בכנס הזה, עולם מלא בנימה. עולם מפוצץ עד הסוף? עולם מפוצץ ועוד שתי עולמות ליד. אתה נכנס לעולם קודם כל בשעה 6, קודם כל אתה רואה את ההמון שמגיע, אתה צופה בצעירים, בני נוער, צעירים בגילאים שלי, אפילו לפני שירות צבאי מגיעים לשם. הרבה צעירים, אגב, זה אומר משהו. אמר לי אחד מראשי המתנחלים, או מראשי היישובים בהתנחלויות, אמר לי, תשמע, שים לב שהיו המון ילדים, זה היה קצת כמו סוג של יום ערב כיפי כזה. זה לא ערב כיפי, זה ערב פוליטי, שאתה מחנך אותם על תודעה פוליטית, שהחזרה לעזה זה המטרה. לא הניצחון על חמאס, לא השבת החטופים, אלא החזרה לעזה. ולא רק גוש חטיף עצמו, מה שהיה בעבר, אלא בית חנון, דר בלח, אלא יישובים שהם בתוך לב עזה. אנחנו רואים שהניחות של השרים וחברי הכנסת שהייתה שם, היא לא באה מהסתם. כי אנחנו רואים שהממשלה הזאת שהגיעה לכאן, היא ממשלה כל כך חימנית. אתה הופתעת מזה שזה הפך לחינגה כזו? אני לא... ישבת שם, הסתכלת על האולם, שמעת את הנאומים, ואז אתה יודע, זה נהיה חגיגה כאילו הכל סבבה. הריקודים שהיו שם, הריקודים כל כך פוליטיים, דתיים, כל השרים, ראינו את הסרטונים של השרים שרוקדים. כן, כן. זה היה סרטוני חגיגה... כאילו מצפים למשהו שיבוא, שהוא החזרה לעזה. אז תראה, הבנתי, מה שנקרא לא הופתעת, זה מה שאני הבנתי בין השעות, כי זה הקליימקס היה זה, הריקוד הזה. אם הכנס הזה יהיה בתל אביב, גם לא הופתע. אתה אומר שזה עשוי להפוך גם לחלק מהאירועים פה בתל אביב. אני רוצה לדבר רגע על משיחיות, בסדר? אנחנו לא מופתעים. משיחיות צריכה כל פעם או חמור, לרכוב עליו, או אג'נדה לחבק ואיתה לדהור. אז עכשיו זה עזה. כן, תראה, זה אפילו יותר מזה. זה, כשאתה מסתכל על כל האסון הנורא ועל המלחמה בעקבותיו, זה חלק מהתהליך הגאולי. אצל התפיסה הזאת הם יכולים לשים בצד את האסון הפרטי שקרה לאנשים הפרטיים, שהם בוודאי מזדהים איתו, הם שמים אותו בצד, אבל זה תקופה מאוד שמחה בשבילם, וצריך להבין את זה. הם מסתכלים על כל התהליכים ההיסטוריים, זה האל מחליט לקדם את הגאולה, והנה קודמה הגאולה. זו תקופה שמחה, זו תקופה מאושרת, ככה צריך לראות את זה. אנחנו מסתכלים על זה. אם היית גאוליסט, לא היית שמח? היית שמח. נכון, ולכן הם מאושרים. מאושרים, עד כדי מה? זה יכול להפוך לאג'נדה לשנים הקרובות? כלומר, כל מי ש... או כל זה כבר הופך לזה. לא, כי פעם דיברנו על זה שצריך ליישב את הארץ ביהודה ושומרון, בגדה הערבית, עכשיו זה הפך לעזה. תראה, זה תמיד היה שני זרועות. הזרוע האחת זה הזרוע של ארץ ישראל השלמה, והזרוע השנייה זה של מדינה יהודית שהתורה חוקתה, שבסוף זה צריך ללכת ביחד, כי החזון הגאולי זה עם ישראל בארץ ישראל, פי תורת ישראל, ואז יבוא גאולה לעולם. עכשיו, הם התחילו בשטחים, כי שם זה היה יותר קל. אחר כך הם עברו לתוך המדינה עם הגרעינים התורניים, ועכשיו התחבר להם, כי יש להם גם את עזה, שזה ארץ ישראל השלמה, וגם את המלחמה בתוך הארץ, והכל משתלב ביחד לקראת אותו תהליך אחד גדול. אני יכול להבין את נפש האדם, מר ברקוביץ', כאשר היא מוצאת מין רגע כזה של הדברים מסתדרים, בטח אם אתה אדם אמוני, בטח אם אתה רואה בארץ שצריך לכבוש אותה מאלף עטף, מצפון ועד דרום וכדומה, אני יכול להבין את זה, רק לא הבנתי מה באמת גולדקנופף עשה שם, ואיך החרדים שגם ביקרו את הנוכחות שלו, השתלבו באירוע. אז זהו, זה כל כך, זה קצת משונה, אני אגיד לך את האמת. כי בעיקרון, אם אנחנו מדברים על הסנטימנט החרדי, אז לפי סקרי דעת קהל, שבמכון של דמוקרטיה כבר שנים רבות, אתה יכול לראות שמזדהים כימין. זה נע במספרים שונים, אבל זה נע
בין ה-70 ומשהו עד ה-80 ומשהו ראיתי, נדבר לך על 3 שנים האחרונות. הם מזדהים כימין והעמדות שלהם עמדות ימין. המדיני. העמדות ימין כן. מדיני. אבל מבחינת התבונה הפוליטית הם מבינים שהרבה יותר טוב להם להיות לשון מאזניים. ב-20 השנים האחרונות הם באמת הצטרפו לגוש הימין. אבל זה עדיין נעשה עם מה שנקרא קורטוב מלח. הדבר המרכזי ביותר זה אולי לשים לב שיש כאן שתי סיעות שמרכיבות את הסיעה הזו שנקראת הסיעה החרדית יהדות התורה. יש סיעה אחת שהיא הסיעה החסידית וסיעה אחרת זה הסיעה הליטאית. הליטאית יש לה מורשת אחרת. יש לה מורשת של הרב שך שהוא מדבר באופן מאוד מאוד ברור על כך שמבחינתו כל הסיפור של המדינה זה סיפור מאוד מאוד מפחיד. ולכן הוא רוצה להרים את הראש בכל פעם שאפשר, הוא בעד הסכמי שלום. אבל אני חושב שעברנו מאז איזה 30 שנה, מאז שהרב שך הלך, והדברים השתנו, וגם הרב עובדיה הלך, שהיה מאוד פשרן בנושאים מדיניים, ובכלל יש היחלשות של המעמד הרבני, ובכלל יש חיבור רגשי יותר לנושאים המדיניים, שהופכים גם הם לסוג של, אתה יודע, עמדה עצמאית, שאתה יכול להיות דתי ולאמן ברב, אבל האמונה שלך לגבי הארץ היא בכלל לא קשורה לתנך, היא קשורה את הלאומן. או לאומי, לא משנה איך נקרא לזה, יש כל מיני שינויים שחלו בחברה החרדית. יש איזושהי תנועה משיחית קטנה בתוך הציבור החרדי, כמו נסתם קדושת ציון, שהם באמת בעד שתי עזרות שהעיר הזכיר. הם ממש כך, הם מדברים על קדושת ארץ ישראל, ועל כך שלא צריך להיות אף אחד. אז אתה מזכיר את זה, אז אני רוצה לשמוע את גולדקנופ במוקולו שם, ואז נמשיך לדבר עליו, בוא נראה. אי ספק! שחידוש היישוב היהודי במקום יהיה תיקון עוול היסטורי שיסייע בהגנה על עם ישראל וארץ ישראל. אם אכן ממשלת ישראל תקבל כזו החלטה, הרי כשר הבינוי והשיכון אפעל כדי ליישם את החלטת הממשלה ולסייע בשוב של חבל הארץ הזאת ולחדש ימינו כקדם. טוב, אני רוצה פה לדבר איתכם ולפתוח את זה לדיון שבא מזווית אחרת לגמרי. ואני רוצה להגיד לכם שלגולדקנופ פשוט לא הייתה אופציה. לא הייתה אופציה אחרת, ואני שומע עכשיו את המילים האלה עוד פעם. אני אומר עצמי, אתה יודע מה? הוא משחק פה משחק פוליטי פר אקסלנס. הוא אמר, רגע, אני אגיע. ומה אני אומר? אני אומר דברים שכולם ימחאו להם כפיים. אם הממשלה תקבל, אני אדחוף ואבנה ו... אוקיי. הוא מתחרה עם בן גביר על הקולות, כי הצעירים החרדים, מר ברקוביץ', אנה הם הולכים? יש בזה משהו. אוקיי. לא, יש לתפקח, יש בזה משהו. אפשר לראות ש... אבל נגיד את זה ככה, כבר לפני כמה וכמה שנים, מאיר פורוש מדבר על כך שהחרדים מזדהים מהימין, והם מאוד מאוד חששו מזליגה לבן גביר, והיה איזשהו... תחרות יש לקטורט... בסוף זה לא הייתה זליגה כזאת גדולה. לא הייתה... היה חשש גדול. לא כמו בדיוק, לא כמו שהם פחדו. כן. ויותר מזה גם כן, יש... הם לפעמים, הם גם כן פוזלים לקולות החרדלים. אז יש איזשהו מאבק כלשהו, אבל הדברים שהוא אומר פה, הוא אמר את זה כבר למעלה משנה וחצי כבר. בספטמבר האחרון, ב-22, הוא היה בכנס המכון של דמוקרטיה, כן, של... לא תאמין שיש לנו את הדברים. את האו? אפילו לא צריך לעבוד קשה, הנה. אנחנו בגוש הימני, אנחנו רוצים לשמור על ארץ ישראל שלמה. אנחנו רוצים להיות במדינת ישראל ולהרגיש את האווירה של ארץ ישראל. לא בכלל באנו לפה. יכלו לגור במיאמי, יכלו לגור בפלורידה. ויש חרדים שגרים שם. אנחנו באנו פה כי אנחנו מחזיקים. זה זמן שאני שומע פה ניחוחות ציוניים במה שאתה אומר. זה לא ציון. ותחזנו עננה בשובך לציון ברחמים, לאיזה ציון. אתה אומר את זה כל 3 פעמים, 3 פעמים ביום, בתפילה. אגב, לפני שברקוביץ' המשיך, אני אגיד שכאילו, מארגני הכנס עצמו הקימו 6 גרעינים, אחד מהם חרדי. אחד מהם שהם רוצים... גרעין חרדי שבא לגור בעזה. שיגור בעזה, וכבר נשמעו לכל הגרעינים האלה 500 נרשמים. להזכירך... יכול להיות שגם יודעים שזה לא יקרה בתקופה הקרובה. להזכירך, לפני 60 שנה מי ידע שיהיה גם גרעין התנחלותי בחברון גם. אנחנו גם היום רואים שהגרעין בחברון הוא חזק, הם נמצאים בשלטון, בממשלה. אז הגרעינים האלה נרשמו להם 500 אנשים, והם רוצים להיות יותר ויותר אנשים, ובעת הנכונה, בזמן הנכון, הם ילכו לשם. אני יכול להגיד, זה מרתק. לא היה לי מושג על ה-500 שנרשמו. הנה, גם לי. יש פה סקופ שינהל. כן, אני... אבל זה אומר משהו, אגב. זה אומר דבר מעניין. כן, כן. אבל אני חושב שאני יודע מאיזה קבוצה הם מגיעים.
נגיד את זה ככה. זה לא חמש... נחש, כאילו. את זה. יש, הדבר המעניין ביותר של הקבוצה הזו, יש נציג היום בכנסת, זה הדבר המעניין. ישנה הרב זילברשטיין, שנפטר לפני כ-20 שנה, טיפה יותר, הוא, יש לו ממש כמין תנועה שהוא הקים. הזילברמנים זה הם תנועה שהם הם, הם, הם מתמקדים בעיקר, המושב שלהם נמצא בעיר העתיקה, שם הם נמצאים, והם הם מתאפיינים בתפיסה מאוד מאוד קיצונית. אוקיי, בואו שנייה רגע נדבר על ההשלכות של הדבר הזה. הנה, קודם כל אתה, כי יש השלכות. נתניהו ושרי הליכוד שהיו שם והצטבבו, והגינויים הבינלאומיים, והאג, שפתאום כאילו שיחקנו לידיים של האג. תערבב לי את זה רגע ביחד קודם, בבלנדר? קודם כל, שנתניהו אמר לשרי הקבינט המלחמה שהוא יכול למנוע את הכנס הזה, ובסוף למנע את זה, לפי טל שלו. אחר כך... אחרי זה התגובה הייתה... התגובה של הליכוד... מותר להביע את דעתו או משהו. התגובה של הליכוד, בציוץ שלו הרשמי, מותר לחברי הליכוד להביע את דעה שלהם, ובסוף ההחלטות יהיו בקבינט המלחמה, בקבינט ובממשלה. לא יהיו בכנסים כאלה. עכשיו, העולם הבינלאומי מקשיב ורואה את הכנס הזה קורה. בטח שהוא יגנה, צרפת, הבית הלבן. מה המשחק של נתניהו לדעתך בהקשר הזה? אני חושב שנתניהו לא רוצה את הכנס הזה, אבל כיף לו. כיף לו שיש שותפים טבעיים שרוצים את זה. יש לנו, אגב, את נתניהו מדבר על זה, נכון? מדבר על העניינים של ההתיישבות, הנה בלי. אני שומע אמירות על כל מיני עסקאות, אז אני רוצה להבהיר. אנחנו לא נסיים את המלחמה הזאת עם פחות מהשגת כל יעדיה. וזה אומר חיסול החמאס, החזרת כל חטופינו, והבטחה שעזה לא תהווה עוד איום על ישראל. אנחנו לא נוציא את צה"ל מרצועת עזה, ואנחנו לא נשחרר אלפי מחבלים. כל זה לא יקרה. מה כן יקרה? ניצחון מוחלט. יאיר? למה דווקא לשם הוא נוסע באמצע מלחמה? לאלי, שאנחנו יודעים מה יש לישיבה הזאת, ולמי שלא יודע, תזכיר? תראה, האמת היא שביבי תמיד היה הכי חכם. הוא ידע בדיוק מי הקהל שלו. ומה שקורה זה שמכינת בני דוד, שהיא חיל החלוץ המשיחי הראשון שלמעשה שינה את המדינה, הם למעשה תולים, או לפחות לוינשטיין, הם תולים את האסון הנורא בכך הגאולה לא התקדמה באופן שהיא צריכה להתקדם, וכפי שאומר לוינשטיין, ונדמה לי שדיברנו על זה כאן לפני כמה שבועות, שלוינשטיין בא ואומר לך שהוא מצביע על המדינה הליברלית שמפרידה בין הדת למדינה, כמי שאשמה באסון, כי הרוח שלנו נפגעה. וזה בעצם אומר לך בשפה אחרת, הם באים לביבי ואומרים לו, מי שאשם בדבר הזה, זה לא אתה ביבי, אלא אנשי המחאה בעצם, כי הם ניסו... למנוע את ההפיכה המשטרית שהמטרה שלה בסוף הייתה לחבר, לקדם את הגאולה ולחבר בין התורה למדינה. את זה הוא לא יאמר לך בפירוש, אבל לוינשטיין כן אומר לך בפירוש שהציבור החילוני ליברלי ישן באסון הנורא, וביבי שמחפש את הכוח הפוליטי יודע בדיוק לאן ללכת. זה הבית הפוליטי שלו, זה החיבור שבין המשיחיות לביביזם, זה הכי חזק, וזה ההארדקור. משיחיות והביביזם, שבעצם בסוף נתניהו צריך את המשיחיות כדי לשרוד, והמשיחיות צריכה את ביבי כדי להגשים את החלומות המשיחיים. בסוף יש כאן מאבק על צביונה של המדינה, והם מבינים היטב. בהקשר הזה, בוודאי, זה ליברלים ושמרנים. וביבי מסדר להם את ההפיכה המשטרית, הוא מסדר להם עכשיו להיות בעזה, הוא נותן להם את כל מה שהם יחזיקו אותו בשלטון, ולא משנה... אבל שוב, אני... ספק התוכן הטוב ביותר, כמו שנהוג לומר בעולם תוכן שלנו. וגם עוד משפט אחד וגם יותר מזה, גם ביבי הוא שליח האל. ולכן, אי אפשר, הוא לא אחראי על מה שקורה. האל מביא אותו. הבנתי. והם משתמשים בו. דרכו, הבנתי. אוקיי, עכשיו בואו נדבר על הציבור הכללי. רק 30, אני אומר רק, זה המון, כן, אבל זה בכל זאת פחות ממה שהיה בהתחלה. 38% אומרים שהם רוצים לשוב לעזה וליישב אותה. ראיתי מספרים יותר גרועים, אני חייב להגיד לכם בחודשים הראשונים של המלחמה, ראיתי אפילו ירידה משמעותית בתקופה האחרונה, אנשים מבינים את המשמעות. אבל אצל החרדים, קודם כל נגיד מר ברקוביץ' ש-75% הם ימנים בהגדרה. כן. זאת אומרת, הם יזרמו עם כל מה שימין יעשה. אז זה צריך לשאול את שאלה פרטנית. אני חושב שיש סקרים ששאלו את זה באופן פרטני.
זו שאלה מעניינת. האם הם לא יפילו ממשלה על התיישבות בעזה. הם לא יפילו ממשלה על התיישבות בעזה, לא. אבל זה כן שאלה, נגיד את זה ככה, לגפני זה לא יראה טוב בגרון. בסדר, ראיתי את גפני כבר בולע דברים הרבה יותר קשים מהדבר הזה. בואו נתחיל לסכם את האירוע. אתה מרגיש שיש שם דינמיקה או אנרגיה פוליטית שיכולה להוביל אשכרה ליישוב יהודי בעזה? כן, כמובן. בעת הזו? בעת הזאת גם. אנחנו רואים שהממשלה הזאת, כפי שאמרת עכשיו, הדתיים רוצים את נתניהו כדי ליישם את התוכניות שלהם, ונתניהו רוצה את הדתיים איתו. אני חושב שהדתיים, כל עוד שהם רואים גם הצד השני, הליברלי, הדמוקרטי, השמאלני, שאין לו עדיין שום תכנית, שום תכנית ראויה, וכרגע אנחנו רק שומעים מהעולם הבינלאומי, גינויים רק רחבים, בלי שום הטלת סנקציות על נתניהו ועל ממשלתו, אם יקדמו אחת מהתוכנות האלה ל... אבל סנקציות לא מטילים על דיבורים, על כנסים וגם לא על ריקודים, עדיין, בעולם שלנו. כמובן שהדיבורים האלה הם חלק ממשלתו של נתניהו, בן גביר, סמוטריץ' ושר קרעי ואנשים אחרים שהם נמצאים... אני אפשר לסתום לאנשים את הפה, גם אם הם אומרים את הדברים הכי מטומטמים שיש בעולם, ואנחנו שמענו דברים מטומטמים משרים בממשלת ישראל. זה שהם רוקדים ושואפים, מפנטזים, זה עדיין לא תוכנית פעולה ובטח לא אישור בקבינט. אני חושב שיש פער עצום, ואני לא מצפה שיהיו סנקציות על אף אחד במדינת ישראל, רק כי הוא, יש לו פנטזיות הזויות. זה עוד מותר, אפילו בעולם המשוגע שבו אנחנו חיים. תקנו אותי, אם אני טועה. זה שאלה מפנטזיות. יאיר, מילת סיכום. אני חושב שהדבר הכי פשוט לומר, האנרגיות המשיחיות מצדידות אותי פה. אני אגיד לך משהו, עזה היא עיר המקלט של ביבי נתניהו. וזה מסכם את זה. הנה, יצרת לך... היא עיר המקלט של ביבי נתניהו. יאיר נוראי יצר כותרת, חברים. אני מאוד מודה לכם, בנימה אופטימית זו. תודה לכם. נזכיר לכם להוריד את האפליקציות שלנו דמוקרטיבי. אפליקציה אחת, לא שתיים, דמוקרטיבי. תודה רבה לצופות ולצופים, תודה לשותפות ולשותפים שלנו. הערוץ הזה קיים בזכותכם, תמשיכו לתרום, תודה לכם על כך. יהיו לכולנו ימים טובים ושקטים בתקווה שהחטופות והחטופים, הלוחמות, הלוחמים, כל מי שנמצא בעזה ישוב הביתה מהר, נתראה בקרוב.